שלום עליכם, אנחנו שוב במסכת אבות, בעזרת השם, פרק ג' משנה ה', ונתחיל בסייעתא דשמיא. רבי נחוניא בן הקנה אומר, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ, וכל הפורק ממנו עול תורה, נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ. רבי נחוניא בן הקנה, שקוראים את זה הקנה, חי בזמן שבית המקדש היה קיים, והיה תלמידו של רבן יוחנן בן זכאי, ורבן של רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול, ורבי עקיבא. והיה חכם גדול ועשיר. הוא חיבר ספר הבאיר על סודות הקבלה, ובהקדמת מגלי עמוקות כותב שהוא חיבר גם ספר פליאה. ונחוניה עם הכולל הוא בגימטריה פליאה. וזכה לאריכות ימים, וכששאלו תלמידיו במה, בובה מסכת מגילה, דווקא חט, שאלו תלמידיו במה זכה לכך, אמר להם, מימי לא נתכבדתי בקלון חברי, ולא עלתה על מיטתי כללת חברי, וותרן בממוני הייתי. ועוד שם, שאל רבי עקיבא את רבי נחוניה הגדול, ובספר סדר הדורות כותב שזה רבי נחוניה בן הקנה, בן הקנה, במה הארכת ימים? אמר לו, מימי לא קיבלתי מתנות, כמו שכתוב, שונא מתנות אחיה. ותרן בממוני הייתי, ולא עמדתי על מידותיי. כמו שהוא אמר רבה, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לא על כל פשעיו. ובשעה שירד רבי ישמעאל בן אלישע משמי מרומיים, מצא את חבריו יושבים, בתענית ובתפילה, והודיע להם שגזירת עשרה הרוגי מלכות היא גזירה מעת הקדוש ברוך הוא, ובאותו זמן היו יושבים לפני רבי נחוניה בן הקנה. רבי נחוניה בן הקנה חיבר את תפילת אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה, שרמוז בו שם בן בן בית מן בית אותיות, שם קדוש. ובבטרה אמר רבי יוחנן בן זכאי לתלמידיו, נראים דברי רבי נחוניה בן הקנה מדבריכם. וכאן אמר רבי נחוניה, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. מה זה עול תורה? הרמב״ם פירש שזה השקידה לימוד התורה. ורבינו יונה פירש שזה העושה תורתו קבע ומלאכתו הרי. רבי יהודה אבן הקנין פירש שזה הלימוד ושימוש תלמידי חכמים ורדיפת המצוות ומניעת הנפש מעבירות. המדרש שמואל מסביר שהטעם שכתבה המשנה בלשון עול תורה, עול, כיוון שצריך שיקבל את התורה בעול. כמו שכתוב, אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה. כלומר, שצריך שיהיה לאדם עול ודאגה על מה שהוא לא משיג בלימוד התורה. וזה הפירוש, ויוסיף דעת, יוסיף מכאוב. שמי שרוצה להוסיף דעת ולהצליח בלימודו, אז צריך שיוסיף תמיד מכאוב על מה שעדיין חסר לו. כי כשהוא דואג על מה שחסר לו, זה סיכוי שהוא יעשה. בהכרח שישלים את זה. רבי אברהם אזולאי כותב שיש מפרשים שהמשמעות של כל המקבל עליו עול תורה, שהוא מקבל בכל יום תורה, בכל יום תורה מחדש, כי תמיד הולך ומתחזק לעסוק בתורה יותר ממה שהיה אתמול. ובשכר זה לא רק שלא מטילים עליו עול חדש שלא היה עליו, אלא אפילו עול שהיה עליו מקודם, מעבירים ממנו, כיוון שגם הוא מקבל על עצמו להתחדש בעול יותר ממה שהיה בו מקודם. מידה כנגד מידה.
וכמו כן מעבירים ממנו עול דרך ארץ, שזה עול הפרנסה שמוטל על כל אדם. המקבל עליו עול תורה נפטר ממנו, שהקדוש ברוך הוא מזמין לו פרנסתו בלא תורך על ידי אחרים. נעשה שירה עם גר צדק, איש מופלא ותלמיד חכם מובהק. קראו לו הלמדן מנדנבר, ארצות הברית. לפני שהוא התגייר, הוא שירת כחייל בצבא במלחמת העולם השנייה. פעם אחת הוא נפצע קשה מרסיס שפגע במוחו. ונקבע לו נכות, שבגינה הוא זכה גם לפנסיה קבועה, כנהוג לגבי חיילים שנפגעו. מדי כמה חודשים הוא היה צריך ללכת לרופא להיבדק, כדי שיקבע את מצבו, יבגיע לו את הקצבה. וזכותו להמשך קבלת קצבת הפנסיה הממשלתית. אלא שתוך כדי מחלתו הוא התחיל להרער ולטעות על עולמו הרוחני. תוך שהוא מחפש לעצמו איזשהו תוכן. הוא ניסה את כל העבודות זרות. אז שהחליט להתגייר ולהיות יהודי. לאחר שהתגייר, הוא ביקש לדעת יותר ויותר על היהדות. אז הוא התחיל ללמוד בישיבה. ואכן תוך זמן קצר הוא השתלב שם בלימודים והתמסר ללימודים בתשוקה גדולה, ולא חלף זמן רב עד שהתחיל להרגיש שיפור משמעותי במצב בריאותו, עד שחש שעברי לגמרי. ואומנם כשהגיע לבדיקה הרפואית השגרתית אצל הרופא קבע שהוא בריא לגמרי ויכול לצאת לעבודה, כך שהוא לא זכאי יותר לפנסיה. אלא שמיודענו רצה להמשיך ללמוד בישיבה, בפרנסה מניין. הוא החליט דגש ערעור על החלטת הרופא. הוא נשלח לרופא אחר, שגם הוא קבע שהוא בריא לגמרי, ויכול להתפרנס מעבודה. הוא לא נלאה, והגיש ערעור נוסף. עד שהגיע לערכאה משפטית צבאית עליונה, שבראשה ישב גנרל, השופט. והשופט טען כלפי הבחור, הרי כבר עמדת בפני ערכאות נמוכות, משפטיות נמוכות, ונבדקת אצל כמה רופאים, וכולם טוענים שאתה בריא. ולמרות זאת אתה דורש פנסיה, הדרישה שלך לא נראית הוגנת, נראה שאתה סתם רוצה לסחוט כסף. אבל הבחור לא נרתע. הוא טען, אני לא עובד, ואין לי פרנסה. ולשאלת השופט, מה הוא בדיוק עושה? אז הוא סיפר שהוא לומד בישיבה. ומה אתה לומד שם? שאל השופט, והבחור אמר, אני לומד תורה. מה זה תורה? שאל אותו השופט. והבחור ענה, אני לומד להיות תלמיד חכם. ודווקא ההגדרה הזאת שאמר, תלמיד חכם, מצאה חן בעיני השופט. והתייתה אותו, את השופט לטובה. כי ברגע ששמע את ההגדרה, השופט שמע את ההגדרה של תלמיד חכם, אז הוא אמר לבחור, אתה לומד להיות תלמיד חכם? אני אספר לך משהו. דמי המלחמה, הייתי מפקד צוללת. ופעם אחת קרה שלמשך שנה שלמה, היינו מתחת למים. ולא יכולנו לעלות לחוף. וכל המלאכים היו שבורים לגמרי מהמצב הזה. כל יום הייתי צריך לשבור את הראש ולחשוב על כל מיני תחבולות, איך להעניק להם קצת בידור, קצת להפיג את המועקה הקשה, שהשהייה ארוכה כל כך מתחת למים, מפני המים. אלא שבאותו זמן, היו אצלי שלושה יהודים, ששרתו תחת פיגודי, והם תמיד היו שמחים. לא יכולתי בשום אופן להבין זאת. כולם מדוכדכים והם שמחים. פעם אחת עברתי ליד התא שלהם ושמעתי אותם שרים. את זה כבר לא יכלתי לתפוס. ובשום אופן, לא רק שהם שמחים, הם גם מסוגלים לשיר. זה הטריף אותו. דפקתי בדלת ואחד מהם פתח אותה לפניי. נכנסתי וראיתי שהם יושבים ליד השולחן וספרים פתוחים לפניהם. שאלתי אותם מה הם שרים ומה זה הספרים שפתוחים לפניהם. הם ענו לי שהם לומדים כדי להיות תלמידי חכמים.
השופט. השופט חתם את המשפט בהחלטה חיובית, כשהוא מנמק את זה ככה. אמנם אתה בריא, אבל פעם היית חייל והיית חולה, ועכשיו אתה רוצה להיות תלמיד חכם. אני מאשר לך את הפנסיה לכל החיים. שב בישיבה ותלמד באמת להיות תלמיד חכם. הפלא ופלא, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ כפשוטו ממש. החפץ חיים פירש שהלשון עול בא לומר שצריך לקבל עול על עצמו, עול תורה שלא יתרפא ממנה בשום אופן, וכמו שור שנותנים עליו עול. וכך מבאר בגמרא תנא דבידיהו, לעולם משים אדם עצמו על דברי תורה כשור לעול וכחמור למסע. ואז אפילו היה עליו עוד מלכות ועוד דרך ארץ מעבירים ממנו. וכל שכן שהקדוש ברוך הוא מסבל שלא יינתן עליו כלל. מה הפירוש מעבירים ממנו עוד מלכות ועוד דרך ארץ? הראשונים פירשו שעוד מלכות פירושו מה שהמלך משעבד בני אדם לעשות מלאכתו. או להילחם את מלחמותיו. או מיסים וארנוניות. והמקבל עליו עול תורה יצילהו הקדוש ברוך הוא ולא ייתן בלב המלך שיכחנו למלאכתו. שהרי לב מלך ויד השם ולכל אשר אחפוץ יתנו, או שלא יצטרך לשלם מס וארנוניות למלכות. ועול דרך ארץ זה תורך הפרנסה, שבמעט שיעשה לצורך פרנסתו תשרה ברכה ויהיה שמח בחלקו. ואמירי פירש שמלאכתו תעשה על ידי אחרים, והוא לא יצטרך להיבטל מלימוד התורה מחמתה. בלב אבות פירש שהמקבל עול תורה מעבירים ממנו פחד מהמוות, שעול מלכות זה מיטה שבאה על ידי המלך, ועול דרך ארץ זה מיטה טבעית כדרך כל הארץ, שהאדם השלם לא ירא מהמוות, ובפרט שמיטתו דומה לנשיקה. אבל מי שפורק עליו ממנו עול תורה, נותנים אליו את פחד ואימה משתי המיטות האלה. סיפר הרב יעקב טטלבוים מניו יורק, שהיה תלמידו של רב מאיר ערק, זכר צדיק לברכה, הוא סיפר את זה לרב שלום שבדרון, שכשהוא היה בווינה, בירתה של אוסטריה, 3 חודשים אחרי סיפוחה של ווינה, של המדינה, של אוסטריה, לשלטון העריצות של היטלר, יימח שמו וזכרו, הופיעה לפניו אישה אחת, ובקול בכי ונהי, היא סיפרה שלקחו לה את בנה יחידה, והיא לא יודעת לאן הוא נעלם, וכבר שבועיים חלפו מאז שראתה אותו בפעם האחרונה, והיא לא יודעת מה לעשות. סיפר רבי יעקב, נזכרתי מה שהיה אומר רבי, מה שהיה אומר מורי ורבי, רבי רק, זכר צדיק לברכה, במקרים כאלה. וגם אני אמרתי לה, כל המקבל עליו, חוזר למשנה, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. האם את מבטיחה שאם ימצא בנך הוא יתמסר ללימוד התורה? בלי היסוס, האישה השיבה, כן רבי, אני מסכימה. אם כך אמרתי לה, צאי וחפשי אותו. ואומנם מספר רבי יעקב, האישה יצאה מביתי, וכעבור שעה בלבד, היא כבר חזרה עם הבן. ואיך קרה הדבר? אז סיפרה לו האישה, שמיד שיצאה מבית הרב, היא לא חשבה פעמיים, כי היה בה אמונה פשוטה, של אישה יהודיה. ולכן, פנתה ישר לתחנת המשטרה הקרובה. נכנסה, ואמרה בפשטות, תנו לי את הבן שלי. הקצין שהיה במקום, התפרץ כנגדה בשערה גדולה. מה? וברגע הראשון היא נבהלה מאוד. אבל מיד היא התאוששה, וישיבה גם היא בצעקה, תנו לי את הבן שלי. לאחר הצעקה השנייה, הקצין שינה את טעמו, ובמפתיע שואל אותה, ואיך קוראים לו? אמרה אישה את השם. הקצין שמע ואמר שתמתין מעט, הוא נכנס לחדר אחר, וכעבור דקה חזר עם הבן האבוד.
ואמר, הנה הבן שלך. סופו של הסיפור הוא שהאישה אחים הצליחה לשלוח את הבן שלה לארץ ישראל. שם נכנס לאחת הישיבות והתמיד בלימוד התורה, וכך ניצל מההשמדה הנוראה של 6 מיליוני היהודים על ידי הנאצים ימח שמם. הרי לנו הצלה נפלאה מיום מלכות ומגזרתה הנוראה בזכות קבלת עול התורה. שפת אמת פירש שלמרות שאנחנו נמצאים בגלות תחת איזה מלכות, בכל אופן אין לך אדם שאין לו שעה שמתעורר לו גאולה בנפש, שיכול לקבל עליו עול מלכות שמיים. וכן, כל מי שמקבל עליו עול תורה כראוי, זה מסייע לגאולת הנפש הזו. וכן, מי שצריך לעבוד לפרנסתו, גם כן יכול לקבל עליו עול תורה. שהרי יום השבת, שהוא יום מנוחה, ניתן תה לעסוק בתורה. והמקבל עליו עול תורה ביום השבת, בכוח זה מעבירים ממנו עול דרך ארץ בימי המעשה. שגם בזמן שעושה במלאכתו הוא תחת עול שמיים ולא תחת עול דרך ארץ. ואמר שפת אמת שזה מדויק בלשון המשנה, שמעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. עול. דהיינו, אפילו אם הוא נמצא תחת המלכות ותחת הדרך ארץ, בכל אופן בנפשו הוא תחת עול שמיים, שהוא יודע שהכל ממנו יתברך. אנחנו לא משועבדים לשום אחד אחר. וכל המלכות שיש בעולם היא רק אסתר למלכותו יתברך. בהלכות גרשוני הביאים מספר בינה לעתים, דרוש מם, שלא יאמר אדם, רצוני לעבוד את השם יתברך, אבל מה אני אעשה שהיצר הרע, שהוא השעור שבעיסה, ושיעבוד הגלות, מונעים אותי. לכן אמרה המשנה שידע שזה נובע מעצלות והתרשלות. שהוא לא רוצה לשים על צווארו עול תורה, ולכן באים אליו כעיכובים האלה. שאילו היה מקבל עליו עול תורה בעבודת מסע ותורך המעשה בלי רפיון, הסתלקו ממנו שתי המונים האלה, שהם עול מלכות ועול דרך ארץ. שזה היצר הרע, שמושך אותו אחרי דרך כל הארץ, ולא אל הדרך האלוקי. אבל הפורק עול תורה, כיוון שקשה לו להתגבר על המונים האלה, יכבידו עליו יותר, ונותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ, כי בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו, והבא להתאמה, פותחים לו. היה מעשה נוסף אצל הרב טט טייטלבום, גם אותו מספר הרב שולם שפטרון, זכר צדיק לברכה, מגיד, דם ירושלים, עם בחור צעיר באמריקה, שלמד בישיבה מחוץ לניו יורק שמשלבת לימודי תיכון עם לימוד התורה. קולג' מה שנקרא. הבחור התחיל לפתע לחוש כאבים באחת מעיניו. והלכו איתו לרופא שרשם לו איזו תרופה, אבל ללא הועיל. ולא די בכך, אלא שהכאבים התגברו, ועכשיו בשתי עיניו. נסע הבחור לביתו, והוריו הלכו איתו לרופא בניו יורק, ולאחר שבדק אותו, הוא אמר שהמצב מסוכן. הם הלכו לטובי הרופאים, אבל המצב החמיר מיום ליום, ואין תרופה. רק אפילו להגיד שהמצב מסוכן. עד שהם הגיעו לפרופסור המומחה ביותר. וזה אמר שיש עוד תרופה אחת. להזריק לו איזושהי זריקה, אבל עליכם להביא בחשבון שסיכון רב תמון בטיפול הזה, או שיינצל או שיתעבר לחלוטין. כשנוכחו ההורים לדעת שהמצב כלאחר ייאוש, פנה אב לרב טייטלבום, שישיב לו ואמר לו, יש לי קבלה מרבי, מה שהוא היה נוהג לומר, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ, ועול התורה הכוונה לתורה בטהרתה. דהיינו בלי תערובת של לימודי חול. אם הוא מקבל עליו ללכת לישיבה קדושה, אז יש את ההבטחה. מעבירים ממנו. אם תוציא את בנך מהישיבה שם, ותכניס אותו למקום תורה בלי תיכון, תהיה לו רפואה. ישיב האיש, ככה? אז טוב, אני צריך להתייעץ עם אשתי. ואכן הוא הלך לביתו.
ונמלך באשתו, אבל היא סירבה לשמוע על רעיון כזה שהוא יעזוב את הקולג' ואמרה לו, אינני מסכימה. חזר האיש לרב טטלבום ואמר לו, אשתי לא מסכימה, אבל איך אני יכול להציל את הבן שלי בלי שהוא יעזוב את התיכון? אלא שלרב טטלבום לא היה מה להוסיף. מה אני יכול לעשות? אמר הרב, זה מה שאני יכול להציע, רק זה עובד, מה לעשות? הנוכחים שם הבינו במה דברים אמורים, והתחילו לדבר דברי טעם באוזני האב, ואמרו לו, תחזור לאשתך ותאמר לה שלא תשתתה. וכי מה היא תרוויח אם יהיה לה בן עיוור, הוא יוכל ללמוד השכלה? חזר האיש בשנית לביתו והשפיע על אשתו עד שהתבונה גברה והיא הסכימה. חזר האיש לרב ואמר, אשתי מסכימה? ענה לו הרב טטלבום, אם כך, הרי כבר אמרנו שכל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ, בכל עול שהוא, ויעזור השם ותהיה רפואה שלמה. למחרת, הם חזרו לפרופסור, והוא בדק את עיני הבחור, ואז הוא אמר בפליאה, אינני יודע מה קרה, אבל המצב משתפר בין צוער בניתוחים וזריקות. מצבו של הבחור הלך והשתפר לטובה, עד שחזר לאיתנו לגמרי, וסיפר הרב שבדרון שהוא ראה את הבחור הזה כשהוא ראה כבר אברך, ועיניו תקינות ככל האדם. ללמדך שעל ידי התורה, עול תורה, אפשר להינצל מכל עול שבעולם, ובכל זאת, בכלל זאת, אף מעול מחלה מאיימת על בריאותו של האדם ואחד מעבריו, באחד מעבריו. מה זה הפורק עול תורה נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ? פירש רבנו יונה, שהוא חושב שעל ידי שהוא יענח את עסק התורה הוא יוכל להרבות במלאכתו. וזה לא כך, כי הקדוש ברוך הוא ייתן בלב המלך לקחת אותו לעבוד אצלו, ולא יוכל לעסוק במלאכת עצמו, וזה עול מלכות. ועוד דרך ארץ, שהוא רוצה להרבות במלאכתו, לתרוח במלאכתו בשביל העשיר, על חשבון התורה, ולא יצליח בכך, ואף אם יעשיר, הוא לא ישמח בחלקו, שהרי אוהב כסף, לא יסבע כסף, כמו שכתוב בקהלת, פרק ה' פסוק ט', ונמצאו כל ימיו בעמל ויגיעה, ולא יהיה לו מרוחה לעול מעד. התפארת ישראל פירש, שמדובר באדם שלא תרוד בעבודה ובענייני מלכות ודרך ארץ, ויש לו פנאי ללמוד, ואף על פי כן הוא פורק מעצמו עול תורה, אז נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ שיהיה תרוד בהם, שגם כשירצה ללמוד לא יהיה לפנאי, מידה כנגד מידה. במדרש תנחום המובא, מעשה בכהן אחד שהיה רואה את הנגעים ובקי בהם ובשמותיהם, יש לנו פרשת מצורע, ויש שם בתזריה ומצורה, יש שם את הנגעים. אז הוא היה בקי בכל זה. ומי שרואה את הנגעים זה כהן. אז הוא ידע והוא רואה נגעים. אבל היה בקי בזה. אבל יום אחד נתמעטה פרנסתו. והוא רצה לצאת לחוץ לארץ לצור את פרנסתו. קדם והלך אצל אשתו ואמר לה, בהיות שבני אדם היו רגילים לבוא אצלי לראות את נגעיהם, בואי ואלמדך שתהי רואה את הנגעים. אם ראית שערו של אדם שיבש המעיין שלו, תהי יודעת שלקה. לפי שכל שיער ושיער, ברא לו הקדוש ברוך הוא מעיין שהוא יונק ממנו. אמרה לו האישה, תשמע מה שאתה אומר, ומה שערה? כל שערה, ברא לה הקדוש ברוך הוא מעיין שיונק ממנו, אתה שנבראת בצלם אלוקים ועוסק בתורה, ובניך מתפרנסים על ידיך, כל שכן שיזמין לך הקדוש ברוך הוא פרנסתך. ונמנע אותו כהן ולא יצא לחוץ על הארץ. בפסוק בשמות למדבית, פרק למדבית, פסוק תזיין כתוב, והמכתב, מכתב אלוקים הוא חרות על הלוחות. דורשים חזל במסכת הירובין,
דף נון ד' אל תקרא חר, אל תקרא חרות אלא חירות, שאין אומה, אין כל אומה ולשון שולטות במי שעוסק בתורה. כלומר שלדי שמקיים מה שכתוב בלוחות הוא בחירות משעבוד מלכויות. במלחמה העולמית הראשונה באו בחורי ישיבה אל הגאון החפץ חיים לדעת מה יעלה בגורלם אם משוחררו מהצבא, צבא המלכות, מהמלכות, עול מלכות. אם לא, ישיב להם החפץ חיים, בניי, זכרו מה אמר התנא באבות, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות. ועלולים אתם לשאול, שאם כן, מן הדין היה שכל בחור בישיבה, וכל בחור ישיבה יהיה משוחרר מהצבא. ואם כן, מדוע אנחנו רואים שכמה בחורי ישיבה נתפסים לצבא? אם כי לפעמים לזמן מועט, אבל נתפסים. התשובה לכך היא, שמהשמיים מודדים לאדם מידה כנגד מידה, והכל תלוי במהות המקבל עול תורה, המקבל, הקבלה. כי מי שהקבלה שלו איתנה אצלו, ומתבטאת בצורה תקיפה ובטוחה, שהוא מתמיד גדול בתורה, אז מעבירים ממנו עול מלכות לחלוטין. אבל מי שמתרשל ומגלה רפיון בקבלת עול התורה, אז המקבל אצלו נושא, המקבל נושא אצלו נושא אופי חלוש. אז גם המעבירים מתבטא בצורה רופפת, והוא נתפס להנגריה. הנגריה זה עבודת המלך. הצבא, לתקופה מסוימת, נמצא תוקפו של המעבירים ממנו כתוקף המקבל. כי אם הקבלה היא בשלמות ובתוקף, אז גם שחרור מלא והחלטי. יהיה רצון שנזכה כולנו לקבל עלינו עול תורה, והקדוש ברוך הוא יעביר ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ מכל עול שהוא, ויגלנו גאולת עולם במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואימצו.